אני מאוהבת בגבעת עוז וגאון. בלילה שבו הבאנו לקבורה נאורים שבאו פתע אל סופם, התחילו פה נאורים מחדש של המקום הזה. ההתחדשות, הציונות, העשייה. כל שבוע שאתה מגיע לפה יש פרגולה חדשה, יש שביל חדש. אני פשוט לגמרי לגמרי מאוהבת. תחליטך ברחמים על בניך, כולם לדורות תשמע, בשמיים מצווים לעד דבריך, ובארץ תמצה לנו נחמה. לך וציוו לנו חיים, עלו לתומם כאייל נקר על מזבח הבנים, שמיים בחו מעל הגינה והארץ רעשה. הלב שרעד חיכו בתמונה השלושה. צרים בקרוב עליי נראים, התגלו במסך האבק שקרים שבתוך מנהרות מסתתרים, מזימות שנורו למרחב. הרוח נשבה ישנה חדשה וקרבה לבבות רחוקים. מתוך תעצומות הנפש ביקשה לא ליפול גם כשלא לא מבינים.